טוב, אני אמשיך ישר לטעם השני, טעם ברביקיו. מעניין אותי האם זה הולך להיות טעם הברביקיו של ביסלי ברביקיו. יש איזה ריח של ביסלי ברביקיו. מבחינת הצבע זה די רגיל. במבה בטעם ברביקיו לראשונה מאז 1966, בואו ניתן. נכון, יש את המיקס של במבה וביסלי ברביקיו. אז יש איזה קצת טעם של הבמבות שנמצאות בתוך המיקס של הבמבה עם הביסלי ברביקיו. בקיצור, יש איזה טעם של ביסלי ברביקיו, שזה מעניין. אני חייבת להגיד שבשני המקרים הטעמים מאוד חזקים, הטיבול מאוד מורגש. הם הלכו פה עד הסוף עם הדבר הזה. וואו, אני לא יודעת בקשר לזה. אני לא בטוחה שהעולם צריך במבה בטעם ביסלי ברביקיו. אני חושבת שלאכול במבה עם ביסלי ברביקיו זאת חוויה הרבה יותר מעניינת מבחינת מרקמים. ואם אני ארצה במבה בטעם ביסלי ברביקיו, אז זה מה שאני אעשה, אני אוכל במבה עם ביסלי ברביקיו. אוקיי, אז כאילו מבחינת חטיף בפני עצמו, הצ'דר יותר מוצלח בעיניי. איזה ציון אני נותנת לזה? אני לא רוצה להיות כזאת מקובעת, אבל אם כבר אוכלים במבה, אז שתהיה הבמבה הקלאסית, זה הכי טעים, זה הכי טוב. ואם אני רוצה חטיף פרווה בטעם גבינה, אני יכולה פשוט לאכול את הצ'יטוס. ואם אני רוצה משהו בטעם ביסלי ברביקיו, אז אני אוכל ביסלי ברביקיו. זה יקבל 4.5 ביסלי ברביקיואים מתוך 10. זה יקבל 6 צ'יטוסים בטעם גבינה מתוך 10. וזהו, זה סוף המהדורה. אני מקווה שהיה שווה לחכות 3 שנים. תכתבו לי בתגובות מה שלומכם, תכתבו לי בתגובות מה המצב, תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים על הסנסציה הזאת, ותכתבו לי בתגובות מה עוד אתם רוצים שאני אדבר עליו. סתם, האמת שיש עוד די הרבה דברים לדבר עליהם. אני מרגישה שיש איזושהי התעוררות אולי בשוק החטיפים הישראלי, ואני מודה על כך ואני מעודדת את זה. כל הכבוד לתאגידים. אני חושבת שאולי אנחנו נתראה במהדורה הבאה של חדשות החטיפים. אי אפשר לדעת. אולי בינתיים תעשו follow, subscribe, like, comment. ואם צפיתם עד כאן, אז תשאירו תגובה עם האמוג'י של בוטים. יאללה ביי! יאללה ביי! חדשות החטיפים.